בוז'י הרצוג, אני לא יודע מי, מאיפה הוא הביא את, ה, את, ה, את, ה, את הסמכות, אבל אני יושב ראש האופוזיציה, בוז'י הרצוג, דיבר עם הסעודים ואמר להם, קחו אחריות בהר הבית, את הדברים אמר הרצוג לאתר אילף הסעודי, וצריך להתחיל פתרון ביניים לעשר שנים, ואז להגיע לסוגיית ירושלים, והוא מחליט, האחריות במקומות החשובים, אני לא חושב ריבונות, אלא מדבר בעצם שהסעודים יחליפו את הוואקף הירדני. ואני שואל, החסר סעודי מנוחי? אני רוצה, כן, אני רוצה לתת איזה סקירה קצרצרה על העולם הערבי-מוסלמי. במקום שיש בו שלטון ערבי-מוסלמי, אין חופש דת. ולכן אתה צריך לתת לערבים מוסלמים ריבונות רק על אתרים שהם קדושים לאסלאם. בכל מקום שהם נכנסו בתור כובשים או בתור בעלי בית, פוצצו את מקדשי, את הפסלי הבודה הענקים, זה הטליבן באפגניסטן, ערים היסטוריות כלח ונמרוד וזה, פוצצו והוחרבו וצולמו גם תוך כדי. ברגע שייכנס תיכנס ריבונות מוסלמית כלשהי. גאה, כי נתנו לנשים לנהוג בדיוק. סוף סוף או משהו כזה. ההצעה הזאת מלמדת על הרצוג, כאילו, באמת, אתה לא, רוצה אומר, לא, מקום לא, ששייך לשלוש דתות? אני אגן על הרצוג, אני אגיד, הרציונל של הרצוג אומר כזה דבר. הוא אומר, תראו, היום ישראל וסעודיה כך על פי מקורות זרים מאוד מאוד קרובות בגלל אינטרסים משותפים. הוא אומר להם, תשמעו, אולי נזיז ככה בביתה את הירדנים, כי זה, וניתן לסעודים דריסת רגל. רק מה? אני לא בטוח שהירדנים נורא נורא יאהבו את הדבר הזה. יש לי שאלה, תגידי, מה אתם משחקים? למה ירדנים, למה סעודים? שתהיה ממשלת ישראל, תתכבד. המקום הזה נמצא תחת שליטה של מדינת ישראל. ריבונות. אבל אתה לא מנהל אותו ברמה הדתית, זה הוואקף מנהל. יפה, תביא רגע לדבר. תביא אנשים דתיים שינהלו את המקום, לא אכפת לי סעודים, ירדנים, סונים, שיעים, מי שאתה רוצה. הריבונות, יש שם מדינת ישראל, ואז כולם יוכלו ליהנות מהמקום פתוח ולעניין. רק מה העניין? אני אגיד לך מה העניין. בוז'י מחפש עכשיו דרך איכשהו להגיע לכותרות. הסעודים, גם אני וגם אתה יודעים שישראל עכשיו מדברת. אז בוא נראה, מה ההצעה שלו שווה. פליישמן. אני חושב שהדבר שהכי מוכח כאן זה כמה אפילו השמאל ויתר על הפלסטינים. יש ויכוח בין הפלסטינים לירדנים לסעודים על המקומות הקדושים. כן, זה אחד מהנושאים הכי בוערים לפלסטינים. זה כמו שאתה תתראיין לעיתון אל-חיית אל-ג'דידה באיזה, ותגיד, לא יהיה שום זכות שיבה, אנחנו לא נחלק את ירושלים, אבל זה אפילו הרבה יותר חמור. רפת בקמפ דיוויד אמר לברק, שהסכים לתת לו משטר מיוחד, אפילו זה אני לא יכול, אני אצטרך להתאבד אם אני אעשה את זה. ולכן בוז'י, או שהוא לא מבין, או שהוא לא מבין. לא, יש לי גרסה אחרת. אני חושב שהוא לא מבין. פשוט, הוא כמו אתרי, הקרוקס וסמנטה פוקס. הוא פשוט לא מבין שזה עבר. זאת אומרת, אני רואה את המתווה פה, ובעוד 10 שנים הוא באמת מאמין שיהיו פה שתי מדינות, ושירושלים תחולק. זה כאילו כל העשור האחרון פשוט פסח לבן אדם הזה מעל הראש. יש משהו מאוד בעייתי. תראו, אנחנו, יש שתי גישות לגבי ההסדרים הפלסטינים. אחת אומרת, בואו נדחה את הבעיות הקשות לאחור, אחר כך, כמו הסכם אוסלו, ובינתיים נתקדם. יש כאלה שאומרים, בואו נדחה כמו ברק שהוא בא לקמפ דיוויד, אבל בואו נביא את הכל עכשיו על השולחן, ואז הכל יתפוצץ. אז בדבר הזה גילינו שלא זה ולא זה לא עובד. לא. לא עובד. לא. אולי הגישה באמת של טראמפ, אני באמת שואל, הגישה העסקית שיגיד, כל עוד אתם לא נכנסים למתווה, אתם מפסידים עוד ועוד ועוד ועוד, ומדינות ערב נותנות לו איזה גיבוי, כאילו אומרות לפלסטינים, חברים, זה עכשיו אתם מול הישראלים והאמריקאים. גם זה לא יעזור. לא, אז אולי זה יעזור. לא יעזור. אתה יודע ש...